אז היום החלטתי להראות לכם את שגרת הבוקר שלי ביום קיץ ככה פנוי שיש לי. אני מתעוררת ברגוע בלי שעון מעורר, משנימה קצת שעות שינה, וכמובן לוקחת את הטלפון, ככה מסתכלת קצת ברשתות החברתיות, בהודעות שקיבלתי. אני אוהבת לשכב איזה חצי שעה במיטה כדי להתעורר על עצמי ורק אז לקום ולהתחיל באמת את היום. דבר ראשון שאני עושה זה לסדר את המיטה, זה נותן ככה אווירה של סדר, אז זה ממש נחמד בבוקר לראות שהכל נקי ומסודר, ומיד לאחר מכן הולכת לשטוף פנים. אני מאוד אוהבת לשים את הסרט הזה לראש כדי שהשיער לא יפריע לי, וכמובן מצחצחת שיניים, שוטפת פנים. אחרי הצחצוח שיניים אני משתמשת בסבון לשטוף את הפנים, לנקות. הפעם אני משתמשת בסבון של ספורה שרכשתי לא מזמן כשהייתי בחול, אז באמת אני מנקה איתו את הפנים, שוטפת. הדבר הבא שהתחלתי לעשות לאחרונה זה לשתות כוס מים בבוקר ביחד עם לימון סחוט. אומרים שהלימון הוא מאוד מאוד טוב למערכת העיכול, וכוס מים גם מאוד טובה לגוף, ליובש. אז אני ככה שותה את הכוס מים עם הלימון בזמן שאני עוברת קצת על הודעות, על מיילים, על הדברים שיש לי להתעסק בהם במחשב, ועולה להתקלח. אני מאוד מאוד אוהבת להתקלח על הבוקר בקיץ, אז אני מתקלחת, שמה קרם גוף, מטפחת את עצמי קצת, מרגישה רעננה ומוכנה להמשיך את היום, בוחרת לי איזושהי שמלה זרוקה של בית שאני אוהבת לשים, כמובן מסתרקת, שמה קרם פנים לפני הארוחת בוקר. מיד אחרי שאני מרגישה רעננה מתוקתקת, אני הולכת לאכול את הארוחת בוקר שלי. בערך שעה, שעה וחצי אחרי שאני מתעוררת, אני כבר מתחילה להרגיש רעבה. אני משתדלת שזו תהיה ארוחה מסביעה עד לצהריים, בדרך כלל זה ביצים עם עוד איזה משהו קל בצד. הפעם הלכתי על שקשוקה, היה לי את הרוטב מוכן, שזה הרוטב של אמא של טל, הוא הכי טעים בעולם, אז זה הרבה יותר מהיר להכין את זה ככה. אני מחממת את הרוטב ואז מוסיפה את הביצים ויש לי אחלה ארוחת בוקר. וזו בעצם השגרת בוקר שלי שנגמרת סביבות 11:30, ומפה אני כבר מתחילה את היום שלי. אני מאוד מקווה שנהניתן מהסרטון הקליל והקצר. זהו, תשאירו לייק למטה, תשאירו תגובה, ואני נורא אוהבת אתכם. ניפגש בסרטון הבא, ביי.